פרק י. ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו, וישקהו, ויאמר, הלא כי משחך אדוני על נחלתו לנגיד, ולכתך היום מעמדי, ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצל צח, ואמרו אליך, נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש, והנה נטש אביך את דברי האתונות, ודאג לכם לאמור, מה אעשה לבני? וחלפת משם, והלאה, ובאת עד אלון תבור, ומצאוך שם שלושה אנשים, עולים אל האלוהים בית אל, אחד נושא שלושה גדיים, ואחד נושא שלושת כיכרות לחם, ואחד נושא נבל יין, ושאלו לך לשלום, ונתנו לך שתי לחם, ולקחת מידם. אחר כן תבוא גבעת האלוהים, אשר שם נציבי פלישתים, והיא חבואך שם העיר, ופגעת חבל נביאים יורדים מהבמה, ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור, והמה מתנבאים. וצלחה עליך רוח אדוני, והתנבאת עמם, ונהפכת לאיש אחר. והיה, כי תבונה האותות האלה לך, עשה לך אשר תמצא ידיך, כי האלוהים עמך. וירדת לפני הגלגל, והנה אנוכי יורד אליך, להעלות עולות, לזבוח זבחי שלמים, שבעת ימים תוחל עד בואי אליך, והודעתי לך את אשר תעשה. והיה כהפנותו שכמו ללכת מעם שמואל, ויהפוך לו אלוהים לב אחר, ויבואו כל האותות האלה ביום ההוא. ויבואו שם הגבעתה, והנה חבל נביאים לקראתו, ותצלח עליו רוח אלוהים, ויתנבא בתוכם. ויהי כל יודעו מאתמול שלשום, ויראו, והנה עם נביאים ניבא. ויאמר העם איש אל רעהו, מה זה היה לבן קיש, הגם שאול בנביאים? ויען איש משם, ויאמר, ומי אביהם? על כן הייתה למשל, הגם שאול בנביאים? ויחל מהתנבות, ויבוא הבמה, ויאמר, דוד שאול אליו ואל נערו, אן הלכתם? ויאמר, לבקש את האתונות, ונראה כי אין, ונבוא אל שמואל. ויאמר דוד שאול, הגידה נא לי, מה אמר לכם שמואל? ויאמר שאול אל דודו, הגד הגיד לנו, כי נמצאו האתונות, ואת דבר המלוכה לא הגיד לו, אשר אמר שמואל. ויצעק שמואל את העם אל אדוני המצפה. ויאמר אל בני ישראל, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי העליתי את ישראל ממצרים, ואציל אתכם מיד מצרים, ומיד כל הממלכות הלוחצים אתכם. ואתם היום מאסתם את אלוהיכם, אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם, ותאמרו, לא, כי מלך תשים עלינו. ועתה התייצבו לפני אדוני לשבטיכם ולאלפיכם. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל, וילחד שבט בנימין. ויקרב את שבט בנימין למשפחותיו, ותלחד משפחת המטרי, וילחד שאול בן קיש, ויבקשוהו ולא נמצא.
וישאלו עוד באדוני, הבא עוד הלום איש? ויאמר אדוני, הנה הוא נחבא אל הכלים. וירוצו ויקחוהו משם, ויתייצב בתוך העם, ויגבה מכל העם, משכמו ומעלה. ויאמר שמואל אל כל העם, הראיתם אשר בחר בו אדוני, כי אין כמוהו בכל העם? ויריעו כל העם, ויאמרו, יחי המלך. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, ויכתוב בספר, וינח לפני אדוני, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. וגם שאול הלך לביתו גבעתה, וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בלבם. ובני וליעל אמרו, מה יושיענו זה? ויבזוהו, ולא הביאו לו מנחה, ויהי כמחריש.